תודה רבה, צקו למצוות החי וריאה, השם שמח אתכם גם, שמחות, נחת, שלווה. אני סיפרתי לכם פה שזה הבחורה שתהיה בריאה, קרניים הוציאה לנו, כל כך הרבה נפגשה, כן, כל כך הרבה. חכם שלום כהן, נכנסנו אליו. תגיד לי, מה אתה רוצה? היה לנו פה, עושה כל מיני שאלות. אתה מתחתן או היא מתחתנת? היא רוצה, היא טוב לה. מה, אתה משוגע? מה, תתחיל לצעוק עליי כאן? לפעמים אדם צריך ניור שינערו אותו קצת, והניור הזה הוא טוב, וברוך השם, עכשיו אתה רואה את הבחור, מידות, יראת שמיים, אני אומר, לפעמים אנחנו רוצים משהו, כיוון של משהו, בורא עולם אומר לך, אתה חושב שאתה רוצה משהו מסוים, תפסיק, באמת, בכל החיים, בכל הדרכים, אחי וראי, אני אולי לפני שנראה משהו מהפרשה, מצאתי אחד מהראשונים, ספר הקנה. ספר הקנה כותב, והביאו את זה עוד אחרים. אנחנו מחפשים ישועות, כל אדם רוצה ישועה, כל אחד בכל הדברים, בילדים, בחתונות, בזיווגים, בפרנסה. אין אדם ש... אתה יכול להגיד לו, תשמע, אין לו איזו שאיפה. כתוב בחז"ל, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. כותב הרב עצה ידועה, היא ידועה, אבל אני רוצה ברשותכם קצת לחזור על זה, איתכם ביחד. אומר הרב, שתי דברים צריך האדם לכוון בכל פעם שרוצה את הישועה. דבר ראשון, מידה כנגד מידה. דיברנו על זה, מה שאתה עושה בחיים, בכל אופן, בכל זמן, הקדוש ברוך הוא משלם לך במידה כנגד מידה. במידה כנגד מידה. אני, דיברנו על זה ואני חוזר על דברים, אני שוב, אבל אני אומר לכם כדי לחזור על... יש כאן אדם שגר בשכונה, אברך בשם רבי יצחק בולווין. אתה מכיר אותו? אדם מוכר. סבתא שלו הייתה גרה בשכונת כנסת, לאיפה שפעם היה שוק מחנה יהודה. לא היה את השוק, זה היה רחבה כזאת, זה עד היום נקרא שוק מחנה יהודה, בגלל אותה רחבה שאנשים היו באים, כל אחד מביא מהבית את השמונצס, את הדברים שלו למכור, היא הייתה מביאה כל יום בשביל פרנסתה מגש רוגלח שהייתה מוכרת לציבור, מוכרת את זה באחדים. היו באים אנשים, קונים באחדים, מסכנה כמה שעות הייתה נעמדת, היו הכל בעמידה עומדת, נגמר המגש, הולכת הבית עם הפדיון וככה חיים בזה, היו חיים מהיד לפה. יום אחד מגיעה הרבנית אריאלי, אימא של משפחת אריאלי החשובה, ואומרת לה, אני רוצה לקנות רוגלח, תואמת חתיכה קטנה, אומרת לה, זה כל כך טעים, אני רוצה את כל המגש. שואלת אותה, יש לך שמחה היום, גברת בולווין, יש לך שמחה? אומרת, לא, אני רוצה את כל המגש. תודה רבה, זה ככה, תבוא הבית יותר מוקדם. וככה היה, באמת, קנתה את כל המגש, שילמה לה, והלכה הבית. עם המגש הריק, באה הבית, הבת שלה ובעלה, אומרים לה, מה קרה היום? אומרת, ברוך השם, גברת אריאלי, קנתה את כל המגש. מה את אומרת, קנתה את הכל? מה, יש לה שמחה? לא, אין לה שמחה. אומרת, עשו לי טובה, אומרת לבת שלה, תכיני לי איזה כוס קפה, ויש שאריות של הקקאו בתבנית, שימי לי ליד הקפה. היו אוכלים ככה את הקקאו עם הקפה והיו שותים. מגיע, רואה, אומרת לה, זה מלוח. אוי ואבוי, שמתי במקום סוכר, שמתי מלח. אני רצה מיד למשפחת אריאלי, ואומרת לה, תקשיבי, אני טעיתי, סליחה. אומרת, אני ידעתי, לכן קניתי את כל התבנית. אני ידעתי, פה יש פה אנשים שבאים מהשוק עצבנים, היו באים סבלים, קונים משהו, ברגע שיקנו משהו זה יהיה להם מר, אחרי זה יכולים אפילו לתת מכות. ידעתי שעד זה, אני קניתי את כל... אמר בורא עולם, עכשיו, אם היא לא הייתה שותה קפה, אם היא לא הייתה מבקשת, שותה קפה, אבל לא הייתה מבקשת את השאריות של הקקאו, אף אחד בעולם, כולל אנחנו עכשיו, לא היינו יודעים. זאת אומרת שהיא עשתה מצווה שאף אחד, רק בורא עולם, היא ובורא עולם יודעים על זה. אף אחד לא יודע. הקדוש ברוך הוא אומר, את חושבת שאת היא בסתר? יש לה בן שקוראים לו רב אושר אריאלי,
הוא המגיד שיעור בישיבת מיר, והשיעור היומי שלו, עשו פעם, פרסמו את זה, זה השיעור הכי, ששומעים אותו, הכי הרבה אנשים בעולם הישיבות, בכל העולם. אתה רצית ככה שקט שקט רק ביני לבין בורא עולם? אומר הקדוש ברוך הוא, לא, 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 אתה, המשפחה שלך, אתם תקבלו את זה בגדול. אני סיפרתי בשבת, תשמעו איזה, סתם, דבר קטן, אתם מכירים, יש פה יהודי יקר שקוראים לו יוחננוב, אלי או שימון, לא זוכר את השם הפרטי שלו, הבן שלו זה יעקב, הוא סיפר לי, הוא אומר שיום אחד אבא שלו גר בקומה ראשונה, יש להם מגינה, משפחת יוחננוב, קנה, דוד, כן, הוא היה, הוא טבח במשטרה, היה, הוא עשה יום אחד על האש. מגיע נער צעיר, אומר לו, זה נראה טוב, שיחים ככה של פרגיות, וזה, אומר לו, בבקשה, תפדל, כך, בחור מותק, תברך, תעשה ברכה, אומר לו, לא, כך, ריח טוב, כך. הוא לוקח שיח אחד, אוכל, וזה, אומר לו, זה באמת טוב. אפשר עוד אחד? אומר לו, ודאי, כך, עוד אחד. אומר לו, תשמע, במקום שאתה עומד ואוכל, כנס, יש לנו פה, לא יודע, היה להם איזה שמחה, כנס, תשב, תוכל, תהנה, אומר לו, אני אתבעד. נתן לו שלוש שיחים. אכל הבחור, בחור גיל 17-18, הודעה, לא הלך. עברו כמה ימים, באמצע הלילה אצל משפחת דוד הזה, יוחננוב, יש פרצה שריפה מהמטבח. הבחור, לא יודע מה עשה שם באישון לילה, אמר, רגע, זה היה המשפחה. הלך, התאמץ, לקח מים, הזמין, עד שהגיעה הקבעית של הזה, הוא כבר קיבל את האש. ואז אמרו לו, מה אתה כל כך התאמצת, הזיע רעות, הוא אומר, תשמע, אני אכלתי מפה, אני שתיתי מפה, אני צקרת הטוב. אז אני אמרתי להם בזו, יש על האש שמידה כנגד מידה מחבא אש. אתה נתת מעל האש, חביבי, חברו לך את האש. כל הדברים, אם נדבר על מידה כנגד מידה, לא נגמור. כי לא יספיק לנו הזמן, מה זה מידה כנגד מידה, איך רואים בשמיים, איך הקדוש ברוך הוא מכוון את הכל. דבר שני כותב הרב בעל הקנה, שאדם יאמין באמת בקדוש ברוך הוא. שאלתי מה זה, יש מאמין לא באמת? יש מאמין ויש מאמין לא באמת? זה נראה מצחיק, נכון? אתה אומר את זה כל יום בתפילה כמה פעמים. מה אנחנו רואים בתפילה? אנחנו רואים, תן שכר טוב לכל הבוטחים בשמחה באמת. לא הבנתי, אז יש אדם שבוטח לא באמת? בן גד, יש אדם שבוטח בבורא עולם לא באמת? זה לא מתאים. אם אתה... רב שלמה, אם אני אומר שאתה בוטח, אז זה בוטח, אתה בוטח. מה, אני עולה על אדם, אני בוטח בקדוש ברוך הוא שלא יקרה כלום, ואני אקפוץ. מי אמר שאני אנצל? נכון, זה כבר, לא, זה ודאי, זה לא נקרא ביטחון. לא, זה לא, לא, אבל זה לא נקרא ביטחון, זה כבר לא נקרא ביטחון. אתה בוטח בבורא עולם. אנחנו בוטחים, אדם שבוטח בבורא עולם. יש בוטח, לא כל כך, יש בוטח. ודאי וודאי שאנחנו בוטחים בבורא עולם. אבל יש מושג של הבוטח בהשם, חסד יסובבנו. ומה זה נקרא? הרב עובדיה מביא את זה עליו השלום, היה מביא את זה הרבה, הוא אמר שמערם גלנטי היה פה בירושלים לפני 150 שנה, והיה פה פחה שהיה שולט פה על ירושלים, מוסלמי אחד, ואמר בתמוז, בא קרא למערם גלנטי, אמר לו, אני רוצה גשם. אמר לו, עכשיו תמוז, לא יורד גשם. הוא אמר לו, אם לא יורד גשם, אתם היהודים, יש לכם בורא עולם, יש לכם זה, אתם מאמינים. אם לא יורד גשם, כל היהודים בירושלים, אני זורק אותם, לא הורג, זורק אותם מהעיר, אני זורק אותם מהעיר. מערם גלנטי הלך, קרא לכל הציבור, נכנסו לבית כנסת, הודיע להם, תקשיבו, יש פה גזרה שהולכת להיות, אם לא ירד לרשע הזה גשם, הוא רוצה לזרוק את כולם מהעיר. בוא נתפלל, יש לנו שלוש ימים, אמר לו, שלוש ימים יש לך. ביום הראשון, תפילה, לא ירד גשם. ביום השני, לא ירד גשם. ביום השלישי, הרב גלנטי אומר להם, תקשיבו, כולם מתאספים בבית כנסת שיהיה קבוצה שלמה, אנחנו הולכים לקבר שמעון הצדיק, אבל כולם לבוא עם מגפיים ומעילים, כי ילך לרדת גשם. כותב הרב, וענף עצבות,
באו עם מטריות ומעילים ומגפיים והצזעקו בתפילה, וירד, הוא אומר, גשמי זלעפות, שאמרו שמי שהיה בלי מגפיים, הבוץ הגיע לו לנעליים, ככה חיסה לו תנא. ככה מביא הרב בענף עצבות, הסיפור שהיה עם הרם גנתי. עכשיו, מה היה פה? היה פה מושג, אתה בוטח, תביא איתך מעילים. איך עכשיו קיץ, תראו איזה שמש, איך יהיה? לא, זה היה לפני שבועיים, שלוש. חכם, זה התפרסם, חכם שלום כהן אמר לנערה, בחורה בת 33, שלא רצה, אמר לו הרב, מה יהיה, מה יהיה עם שידוחים, מה יהיה, שידוח שלי לא בא, לא בא. אמר לה, את פורים? את מתחתנת. יצא מהבית שלו, זה היה לפני פורים, הלכה לקנות נדוניה, קנתה מגבות, מצעים, דברים. ההורים שלה, הוא, מה טוב, אתה כזה, כאילו. לא, זה נקרא, זה נקרא בוטח באמת. מה זה בוטח באמת? יש פה יהודי בוחרי, היה גר כאן, ממש, קוראים אותו שמואל חתמוב. עכשיו הוא עבר ל אתם יודעים איזה שמואל? כבודו מכיר אותו, שהיה לומד איתי, זה שלומד איתי בבוקר. אתה זוכר, רב משה? הבן אדם הזה, היום הוא עבר שם לדף היומי. הוא רצה, הוא היה גר פה בסחירות. כן, תשאל אותו, תשאל אותו, רב משה, תשאל אותו. הוא היה גר פה בזה, בסחירות, בשירת הים, שנים. היה מזכיר דירה מאחד כהן, תמיד הוא אמר דירה. הוא רצה, ביקש מבורא עולם, יום-יום שהיה בא ללמוד איתי, נעמד בארון קודש, היה אומר, בורא עולם, אני רוצה גינה ובית. היה מאוד חשוב לו שיהיה לו קודם גינה, חשוב לו, רוצים לעשות על האש, מוכר אם יודעים לאכול, רוצים לעשות על האש, אני רוצה גינה ובית. מה אתם חושבים שהוא עשה? הוא קנה כלים לגינה. שאני אומר לו, מעדר בחילה, מאמינים, אתה מאמין בבורא עולם, אבל עכשיו להתחיל לקנות מעדר, כאילו, יהיה לך גינה, בעזרת השם יהיה לך גינה, ואז תקנה את המעדר, לא, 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 אני קונה מעדר. אני קונה כבר מעדר, אני קונה, הוא יחיד, אני אומר לכם דברים לגיזום. היום הוא קנה, היה מציאה דירה של יורשים, הוא קנה איזה יחסית בזול, ממש 1,700,000, 1,670,000, הדירה 1,670,000. הבן אדם משתמש עם זה. עכשיו, בכניסה לבית שלו יש גינה. אני אומר, תשמע, תראה, כן, זה נקרא, זה נקרא, לכל הבוטחים בשמך באמת. אומר ספר הקנה, אחד מהראשונים, שאתה מאמין באמונה? הנה, בוא נתן לכם דוגמה. לפני כמה שנים, אני זוכר, אבא אמר לי, יצאנו מהבדין, הוא אמר שהוא עורך חופה, זה היה במושב אורה. אמר, בוא איתי, בוא איתי לשם, אני אעשה את זה קצר, אני רק מקדש, האבא מגיע לשיעורים, מחתן את הבת שלו, בוא נלך לשם, ביקשו שיסדר קידושים. אבא מגיע לשם, אומר, איפה החתן? מראים לו בחור עם כיסא גלגלים. ואבא מסתכל לאבא של הכלה, לא יגיד לו כלום, היה אמר לו, מה נשבר לו הרגל? אומר, לא, לא, הרב, זה הרבה יותר מזה. מה קרה? אז הוא אומר לו שלא עלינו, יש לו סוג ניוון שרירים. אז אבא, כאילו, חשבנו, עם החתן עם כיסא גלגלים, הכלה איך תבוא עם סקטים, בטח עם איזה סקטים, משהו, לא יודע, שמשמור, איך תראה, מגיעה בחורה, רגילה לכל דבר. אתה בוא, שניות הראשונות, אתה אומר, תשמע, יש דברים שלא נראים לעין, יש דברים שלך תדע, שמשמור, מה פתאום שתיקח, אחד כזה, נכון? למה שתיקח? אבא שלה, שמגיע לשיעורים, הוא אומר לאבא שלי, כן, כן, בלי, בלי. כי אבא שלי לא דיבר מילה, מה, ידבר מילה, בא לערוך חופה, מה אתה עכשיו, אכפת לך איך הם נראים? הוא אומר לו, הרב, בלי, בלי, שום דבר, רגילה לכל דבר. רגילה לכל דבר, אז מה, כאילו, יפה, יפה, שיהיה להם מזל, אבא אומר. הוא אומר, תקשיב, הבחור הזה, יש לו את הניוון. היה הולך לרבנים שברכו אותו להתחתן, לחופה. כל רב, הדבר הראשון שלו אומר לו, אני רוצה בחורה רגילה, בלי שום כלום. אומר לו, הלוואי, קודם כל תזכה, אתה יודע, קודם כל תזכה. וזה גם היה, רבי משה, זה מה שהיה, יש לי גיס כזה בדיוק. אהרוני, שאתה מכיר אותו, משפחת רפאלי. הוא היה הולך לרבנים ומבקש, ואדם שמאמין, זה מה שאני בא להגיד לכם את הישועה הזאת. אדם שיאמין, אבל באמת, באמונה שלמה, שיגיע לו מה שהוא רוצה, אבל עם הכי טוב, הקדוש ברוך הוא ייתן לו את הכי טוב, צריך רק להאמין.
הבוטחים בשמך באמת, באמת. תראה לי שאתה מאמין באמת. הנה, לך תקנה, מעדר. לך תגיד, תבטיח, ומבטיחים לך שיהיה לך עד פורים חתונה, אתה הולך לקנות נדוניה. בורא עולם אומר, וכותב הגרא, שהבוטח באמת, מה שאנחנו מדברים עליו, יותר גדול מבעל תורה. אנחנו יודעים תמיד שתורה זה הרף הגבוה, כותב הגרא נכון, אבל האדם שמאמין בבורא עולם שייתן לו עד הסוף אמיתי, אז ייתן לו אמיתי, והרבה פעמים זה אפילו נגד שבועה של הקדוש ברוך הוא. בדור המדבר, הקדוש ברוך הוא אמר, חי אני נאום, נשבע השם, חי אני, זה לשון שבועה, שהדור הזה לא ייכנסו לארץ ישראל. ה-15,000 האחרונים נכנסו לארץ ישראל. למה? כוח התפילה, כוח האמונה, כל כך האמינו. יש בצפון, ראש ישיבת הכרמל, אחד הרב שטרנבוך, הוא בן דוד של הרב שטרנבוך. השם ישמור, יום אחד שהוא יצא מהישיבה, אופנוע, אופנוע ככה רציני, אתם מכירים את ה-BNV האלה, הגדולים האלה, הוא נפגע, הוא נכנס בו, לא ראה אותו, נכנס בו. ממש היה, הוא הגיע לבית חולים במצב קריטי. הפרופסורים והכל, הוא שומע בבתת הכרה שלו. הפרופסור אומר, נראה שהיה פגיעה בכבד, יאללה, יאללה, תתפרו חפיף. והוא לא נראה שהוא יחזיק מעמד. מספר הראש ישיבה שהוא שמע, הוא שמע את המילים האלה. הוא אומר, לא יכל לדבר. אבל הוא אומר לבורא עולם, אני שמחתי עד היום גם על הרופאים, שבטח יעשו מה שיעשו. אבל אם הוא אומר, יאללה, יאללה, תתפרו חפיף, אז בורא עולם, רק אתה, אין אף אחד אחר. אם הוא הולך ללמעלה, הוא כבר אומר, הילדים, הוא כבר מתחיל לחשוב את הילדים שלו ואת אשתו, איך הם יקבלו את הבשורה. בורא עולם, אל תעשה את זה. בכוח התורה, מתחנן, מתחנן. ניסי ניסים, הבן אדם הזה, לקח לו השיקום והכל, הוא מגיע לאותו פרופסור, ואומר לו, אני רוצה להגיד לך תודה רבה, אבל לא כל מה שעשית, לא. על המילים שאמרת, יאללה, יאללה, תתפרו חפיף. אמרו לו, אתה שמעת את זה? אתה שמעת את זה? הוא זכר, הפרופסור זכר, זה מה שהוא אמר. לא התכוונתי, כן התחילה, אמרו לו, לא, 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 תדע לך. בגלל שאמרת, בגלל שאמרת את זה, אני רוצה להגיד לך, זה מה שהציל אותו. התפילה מעמקי הלב, שהוא בא והתחנן לבורא עולם על הדבר הזה, זה נקרא שאדם בא ובוטח, והוא בבחינת כגמול, עלי אמו, אבל אדם ברגע שאומר, תשמע, חנה, התפננה לילדים, בא אליה בעלה, מה הוא אומר לה? טוב אני לך מעשרה בנים. היא מבינה, זאת אומרת, אתה כבר משלים עם המצב? לא, לא, אני לא משלימה עם המצב. הולכת וקורד. ברגע שאתה אומר, אני, יאללה, עזבי, אין ילדים. אני בשבילך כמו 10 ילדים. אתה משלים עם המצב? לא מוכנה, אני פעם סיפרתי לכם. הייתה גברת שמגיעה לארנוף, מתפללת אצל מור אבי בבית כנסת. כל הילדים שלה, 6-7 ילדים, פרחים. ילד האחרון. לא יודעים מה קרה לו, פתאום שם גריז על השיער, שם זה, נראה מוזר, נראה זה, מחליף ג'ינסים, היא לא מתאים, זה היה בחור ישיבה, בן תורה אמיתי, איך קרה? כזה דבר, חברה, חברים, קלקלו אותו. כל פתיחת ההיכל, אני לא אשכח את זה, כל פתיחת ההיכל, הייתה אומרת לאבא מהעזרת נשים, תברך את זה בן זה שיחזור, בתשובה שלמה, ויחזור ללימודו, ויהיה מהעילויים של הישיבה. היינו מחייכים, הלוואי שיהיה בן תורה, הלוואי שיעזור, שישמור תורה ומצוות, יהיה מהעילויים של הישיבה. לפני כמה חודשים יצא לו ספר על עירובין. האמא הייתה מסתובבת בחורף עם משקפי שמש, שלא יראו את העיניים שלה, שלא יראו את העיניים שלה, מראות דמעות. כמה הייתה בוכה, כמה הייתה מתפללת. זה אדם, זה נקרא אשר יפתחו באמת, אדם שמתפלל לבורא עולם, באמת הקדוש ברוך הוא נותן לו ופותח לו שערים, וזה הסגולה, ואגב, מי שכתב את זה, זה רב חיים שמולביץ, סליחה, נפש החיים, רב חיים ולוז'ין, רב חיים ולוז'ין כותב, שאמרתי לכם את זה שיעור שעבר, שאדם לכל צרה שיהיה לו, אם הוא יגיד שאין עוד מלבדו, רק בורא עולם יכול, בורא עולם יושיע אותו אפילו בדבר שנראה חסר סיכוי. לא נראה שישאר. איך יכול להיות?
ברגע שאדם בוטח שאין עוד מלבדו, הקדוש ברוך הוא ייתן לו והקדוש ברוך הוא נותן. וזה אגב, אחד מהמפרשים מסביר, אחד מהשאלות שאדם נשאל אחרי 120 שואלים אותו, האם נסעת ונתת באמונה? עד עכשיו מה הפירוש? מה הבנתם? מה זה נסעת ונתת באמונה? יושר במסחר, נכון? נסעת ונתת באמונה או לא? זה יושר. כותבים אחד מהמפרשים, לא, לא זה. בורא עולם ישאל אותו, תגיד לי, אתה באמת בטחת בי? שהתפללת, אמרת, כן, השיגוי, שפתחו בזה, קווה לשם, חזק, וקווה. אתה באמת קיווית? אתה באמת שמחת עליי? או שמחת על מישהו אחר? זה אחד מהשאלות שאדם ישאל אחרי 120. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. וזה נאמר, אנחנו אומרים בתפילה, כי בשם קודשך בטחנו. מה זה כי? בשם קודשך בטחנו. מה זה כי בשם? בגלל שהיה לי ביטחון ב-100%, וגם מה שנראה לי לפעמים לא כל כך טוב, אבל אני מאמין באמונה שלמה שזה לטובה, אז יהיה לטובה. אני פעם אמרתי לכם, ואני מסיים בזה, את הדבר הזה, את העניין שאנחנו מדברים עליו. הגמרא אומרת, שאיילה רחמה צר, וכדי שהיא קורעת ללדת, מגיע דרכון, מגיע נחש, מקיש אותה, ואז היא יולדת. תוספות כותב שאיילה אוהבת למצוץ את הדם של הנחשים, ולכן בית שיש בו הרבה נחשים, מאשנים את הבית מקרן של האיילה. איילה, איילה. הוא מפחד, הנחש מפחד ממנה, הוא רק מריח את הריח שלה, הוא יברח. עכשיו, הנחש רואה אותה בשעה שקורעת ללדת, מתפתלת מכאבים, אומר, אני עכשיו אלך, אנקום בה, מה זה נקמה אחת, יבוא מאחוריה וייתן לה הקשה חזקה, כי היא כל פעם עושה לי בעיות, נכון? אבל הוא לא יודע שזה בעצם הישועה שלה. שזה הישועה, היא קורעת ללדת והיא מחכה, היא צריכה את הזריקה הזאת שתוציא לה את הוולד. הרבה פעמים אנחנו באים ומסתכלים על דבר שקורה לנו, ואתה אומר, ריבונו של עולם, למה, למה, למה? אומר ריבונו של עולם, תשמע, זה בשבילך, זה לך, אתה לא מבין, חכה. אני סיפרתי במגן אבות, תשמעו מה זה. ההורים שלי גרו בבית וגן, והיה לאבא בית כנסת שם, מי שמכיר, היה אחד הרב גנוניאן, בני גנוניאן. יעדי, פרסי, שירזי, נחמד, מניין קטן, היה שם אולי 40 אנשים, אבל היה בית כנסת חם כזה, כמו משפחה. אבא יום אחד הודיע, הוא פתח את זה בגלל שהיה לו את ניתוח לב פתוח, אז הוא אמר, הוא תרם את הקומה למטה שזה יהיה בית כנסת. ואבא היה אברך צעיר, מסר שם שיעורים, כמה שנים, כמה שנים. מה? הוא היה גנוניין, לא היה שירזי? יא, לא ידעתי, מה, הייתי בטוח ששירה זה. אתה יודע מי זה? אבא שלו, כן, כן, זה הבן שלו. הם יזדים? לא, אז אני... כן, היה בן אדם מיוחד, בן אדם מיוחד. בקיצור, הוא תרם, ואבא אמר לו שהילדים גדלו ואין מקום, אנחנו מחפשים דירה, אז אנחנו אולי נעבור, חיפשו, הוא בעצמו היה מתעסק בבנייה, היה קבלן איזו תקופה וכמה שהוא ניסה למצוא דירה בארנוף, לא מצאו דירה שמתאימה. אז אבא אמר לו שהוא מצטער, הוא יצטרך לעזוב, אז הוא אמר, רוצה לקחת לך לדין תורה. אם אתה עוזב, אז כנראה אנשים לא יבואו. יסגר הבית כנסת, ואז הנדר שלו, שהוא פותח בית כנסת, מה יהיה? אז אבא שלי שלח את אמא שתהיה בריאה לרב כדורי. אמר לי, חיד שלי, אבא פחד קצת, לא דין תורה וזה, הוא מגזים, אבל אולי באמת יש פה בעיה, אולי בן אדם שחלילה לא יקרה לו משהו, הוא עבר אז, הוא עבר 7-8 צנתורים, וזה, שלא יקרה חלילה. הרב כדורי לקח מפתח, שם על ספר תהילים, המפתח הסתובב, אמר לה, תקשיבי, גם לא יהיה מניין פה, שלא יפחד, לא ייסגר המניין, וגם לבעלך יהיה מניין בארנוף. אבא בכלל לא חשב בית כנסת, לא מי דיבר על בית כנסת, לא, לא, רצה לבוא. ארנוף, דיברה על ארנוף, שם יש דירות יותר מרווחות, בזול, כי אז היה יחסית דירות בארנוף היו זולות. אבא הלך, ראה תוכניות של דירה שמצא מאוד חן בעיניו, בן אדם שלמד איתו בישיבה בכל תורה, נהיה קבלן, אמר לו, אל תדאג, אני אעשה לך זה, אין בעיה. אני הלך, יראה לאמא את התוכניות, אמא אמרה, כן, אני רוצה, זה דירה נראה יפה. אבל הוא שם לב שהבן אדם מתחמק ממנו.
הבין שיש לו כנראה עוד איזה קונה, בד בבד, כן, לא, לא, כן. אבא פעם אחת הגיע אחרי השיעור, הילד שלו יצא לדלת, אומר, אבא אמר שהוא לא בבית. אז אבא מבין, הוא נמצא בבית, רק הוא מתחמק, אומר, תגיד לאבא שלך, שאני יורד מהדירה, אם הוא כנראה יש לו עוד מישהו, אני ירד מהדירה. אבא הגיע הבית, סיפר את זה לאמא, ואמא שתהיה בריאה, מה זה, אני זוכר את זה, תור נער זה, למה, מה אתה מוותר, למה אתה זה, אומר, שמי, כנראה שהבא אדם לא רוצה למכור, הוא לא רציני, מי שרוצה למכור בא, אומר לי, כן, לא היום, מחר, לא מחר, שולח את הילד שלו, תגיד שאני לא בבית, הוא כנראה לא רוצה למכור, אבל אמא היה קשה לה מאוד עם זה שאבא ככה ויתר על הדירה, מה זה ויתר? ואבא אחרי זה, ממול, היה עוד מקום, חזונת גלילי, אמרנו, גם אני בונה, משה פז'ו, אני גם בונה, אני גם אתן לך פחות או יותר באותו מחיר, אבל אמא אמרה, שמה התוכניות היו יותר טובות. והייתה אוכלת לאבא את הלב, למה זה, למה אתה ככה, אתה פרייר, אתה זה, אבא אמר, מעט השם, הייתה זאת שזה, אני לא. עברו כמה חודשים, הבניין שהיו אמורים לקנות, עמד כבר שלד, כבר הכל כמעט גמור, והכל קרס. הבניין היחיד בארנוף שקרס, הקבלן ברח לחול, והיו צריכים לשלם כמעט עוד 50% כדי לשים רלסים, וגם עד היום שיש להם סלון, בתוך הסלון רואים רלסים, וזה לא, לא, לא. אז אדם אומר, מה, למה, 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 אני רציתי, אומר בורא עולם, זה לא בשבילך, אל תדאג, זה לא לך, יזכנו השם. אחי וראי, אני רוצה להגיד לכם איזה נקודה מהפרשה בדקות שיש לנו. הגמרא בסנהדרין קוף יוד אומרת, קורח מן הבלועים ומן השרופים. קורח גם נבלע באדמה וגם נשרף. צריך להבין למה שתיהם, בסדר, אני אומר, מחלוקת, אדם שזה מחלוקת צריך להיבלע באדמה, וזה נברא מששת ימי מראשית, בסדר, אבל לשרוף אותו, למה לשרוף אותו? למה, למה, למה? זה שאלה אחת. שאלה שנייה, אנחנו יודעים שמשה רבנו הראיה מאמנה המנהיג שעמד בחירוף נפש על עם ישראל, גם שחטו בעגל וגם שחטו בכל הזה קברות התאווה, תמיד מי נעמד ונלחם על, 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 על עמו? זה היה משה רבנו, מכן אינם עם ספריך. עד כדי כך, אם אתה לא מוותר להם על העגל, תמחק אותי, תמחק את השם שלי. פה רואים שמשה רבנו לוקח אחורה רוורס ולא נלחם, לא, לא, הפוך, אומר לקדוש ברוך הוא, אם, אם אתה מבין שככה, את צריך בוקר וידע השם, אז תטפל בהם כמו שצריך. אתה המנהיג, ככה אתה מוותר להם? לא, לא מוותר. פה לא מוותרים, למה? פה נשאלת השאלה, למה פה יש רף שלא מבטלים, מוותרים. שאלה שלישית ואחרונה, הגמרא בבבא בתרא, בדף מ"ב, מביאה את כל הסוגיות של רבא בר חנה, רבא בר חנה. אחד מהשורות שם בגמרא, אומרת הגמרא, שרבא בר חנה ראה טאיה, איזה גוי, מוסלמי אחד, אמר לו, רוצה שאני אלך משהו מעניין? אמר לו, כן. לקח אותו לאיזה מקום, הראה לו שיוצא שתי חורים מהאדמה, ויש שם איזה עשן, ושומעים, שם את האודן, שומעים, שהוא אומר, משה אמת, ותורתו אמת, וכו'. בסדר, מובן. אבל למה צריך שתי חורים? תעשה חור אחד שממנו יצא עשן. למה בורא עולם עשה שתי חורים שיצא עשן? שלוש שאלות, אתם מבינים? שאלה ראשונה, למה צריך לשרוף אותם? שאלה שנייה, למה משה רבנו לא נלחם עליהם? שאלה שלישית, נלחם, תילחם, זה העם שלה. אל תקבל את תפילתם, נכון, נכון. ושאלה שלישית, למה צריך לעשות שתי חורים? יש ספר שנקרא דיברות אליהו קדמון, שהוא מביא דבר מעניין. הוא אומר, משה רבנו לא נלחם על שמו, הוא מביא פסוק בקהלת שכתוב שמה, ואז נדבר במשה עבדו. מי זה אז נדבר? זה קורח. במי הוא דיבר? במשה עבדו. ולא רק במשה עבדו, אלא בתורתו. זאת אומרת שקורח נלחם גם על תורת הקדוש ברוך הוא, שנקרא עוז. בפסוק שם כתוב, משה עבדו, כעוז בתפארתו. מי זה נקרא עוז? התורה. השם עוז לעמו ייתן, אז זה נקרא התורה. בא משה רבנו ואומר, תשמע, מה שנוגע אליי, מה שעושים נגדי,
אני באמת מוותר, זה שטויות. משה רבנו, האיש משה ענב, מכל, אין, כאילו לא, לא ראינו יותר בן אדם ענב ממנו. אז באמת אין לי בעיה איתי. אבל ברגע שהוא מדבר על תורה, ברגע שהוא פוגע בתורה, שמה צריך לטפל חזק. לכן שמה כוח נשרף. לכן דווקא שמה משה רבנו לוקח צעד אחורה ולא מגן על המוקי. זה לא אישי נגדי. יש פה משהו נגד התורה. ולמה שתי חורים? גם בן אדם לחברו, שזה משה רבנו, וגם בן אדם למקום. לכן נעשו שמה מהאדמה שתי חורים, שזה הם באו ופגעו לא רק במשה רבנו, גם בתורה. ולכן כתוב שמשה רבנו על זה לא בא ולא ויתר. זאת אומרת, רואים שאדם בא ושהוא עושה מחלוקת, כמה כעס יש לדבר. אני אמרתי לכם פעם, מה שמביא משלי שואלים, מעשה משלי שואלים מביא, שפעם אחת האריה ניגש לזברה ושאל אותה, תגיד, יש לי ריח מהפה? לא, לא, האריה לא. הוא אומר, שקרן, טרף אותה. אחרי זה ניגש לפרה. הוא אומר, תגידי, יש לך, היא ראתה מה שקרה לזברה. הוא אמר, כן, יש לך ריח. איזה חצופה. ככה את אומרת למלך? בא וטרף אותה. הגיע האריה לשואל, החכם. אומר לו, תגידי, יש לי ריח בפה. השואל רואה מה שקרה פה, טרף. אחד אמר לא, אחד אמר כן. מה אני עושה? אמר לו, כבוד המלך, אני מצונן. מצונן, לא מריח. אני רוצה להגיד לך, אבל אני לא יכול להריח. אומרת הגמרא שאדם אסור להתעבר על ריב, לא, שרוב הבלגנים, רוב המקרים זה קורה, שאדם בא ומחמם, לא קשור אליך, עזוב, מה זה קשור, לא קשור אלינו, אנחנו צריכים לקחת פסיעה אחת אחורה, וזה מה שרש"י הראשון בפרשה אומר, פרשת קורח נדרשת יפה, מה זה נדרשת יפה? יפה, תגיד, פרשת קורח, משובחת, יפה, זה לא מתאים. אנחנו גם לזוג שבעזרת השם מתחתנים, שיעלה זיווגכם יפה. מה זה היפה הזה? שיעלה זיווגכם, לאן יעלה? יעלה ודאי, מה זה יפה? יפה זה לא מתאים. יפה, אומר אברבנאל, זה מכל הכיוונים. יש לך דרש, רמז, סוד, כל זה, שאתה בא ומדבר על מחלוקת, שמדברים על מחלוקת, לצערנו, בבית כנסת, בזה, איפה שלא תדבר, במשפחה אפילו, תמיד יש. אז לכן, מכל הכיוונים, יפה זה הכוונה, מה זה יפה? מכל הכיוונים, באים ומברכים חתן וקלה שיעלה זיווגכם יפה, שמכל הכיוונים יסתדר. יהיה לכם גם בית, ותסתדרו עם השכנים, ויהיה לכם, לא יהיה לכם בעיות של הזה, והחמה לא תגיד ככה, והאלתר, הזקנים, יש לפעמים פתאום, היינו במקרים, היינו כמה פעמים, הייתי באיזה שבת חתן. הסבא בא ואומר, אנחנו נהגנו בכך וכך, שהקלה לפעמים צריכה לדבר. אומרת הקלה, בחיים לא נעמדתי לדבר. ולא רק שלא נעמדתי לדבר, אני לא, לא רק בפני המשפחה או את המשפחה החדשה, אין מצב! השבת חתן הזה כמעט בר מנה נהרס. הסבא עקשן, אני אמרתי, היא לא רוצה, אין כזה דבר. אני בבר מצווה שלי, אני חייב להגיד לכם, גמרתי את הדרשה. אתם יודעים, אדם מזיע, עדיין זה, עד שאומר את הדרשה, וצריך להגיד את זה בעל פה, ואבא שיהיה בריא, עשה לי 3 עמודי פוליו, באמת. מגיע חכם, עליו השלום, חכם שלום השש. הוא אומר לי, אוד, אני רוצה, דיבר, מה עם הדרשה? אמרתי, עכשיו, ברוך השם, הרב, גמרתי. לא, אני לא שמעתי. אני לא שמעתי את הדרשה, אני רוצה לשמוע את הדרשה. אני אומר לי, אבא, אין מצב, תוריד את הרב הצדיק הזה, אני לא אומר עוד הפעם את הדרשה. והוא אומר, אני אמרתי שאתה תגיד את הדרשה, אתה תגיד את הדרשה. היה שם חם עובדיה, היה איזה... מזל שהרב עובדיה עזר לי. אמר, הוא דיבר, הוא אמר, אני אגיד לך מה הוא אמר, לא צריך, הציל אותי. אבל יש פעמים... אז שבאים מברכים אותם, שיעלה זיווגם יפה מכל הכיוונים. לכן, רש"י בא ואומר, פרשה הזאת נדרשת יפה, מה זה נדרשת? אם אתה מדבר על זה בדרש, סוד, רמז, איך שלא תדבר על מחלוקת השם ישמור. אבל הרבה פעמים אנשים אוהבים לחמם. החימום הזה, זה הכי גרוע. אתם יודעים, היה מספר את זה הרב שבדרון, אני יכול להיות שפעם הזכרתי את זה, אבל אולי תראו מה זה הנושא של המחממים, אותם מחממים. הוא אומר שקצת לפני קום המדינה, המצב הכלכלי פה בירושלים היה מאוד קשה.
מאוד קשה, אנשים לא היה להם אוכל, מה לאכול. היו קונים לחם חצי כיכר, אני זוכר גם שאני הייתי ילד, היו קונים לחם חצי כיכר לחם. היה אדם שעבד קשה לפרנסתו, שם את כל הכסף שלו בדינר זהב. דינר זהב אחד היה שווה, נגיד היום כמו 100,000 דולר. שם את זה ככה בצד, זה הכל כספו, והיו קונים חצי כיכר לחם בפרוטה. יום אחד האמא ביקשה מהבן שלה, לך יוסי, קח את הפרוטה הזאת ותקנה לנו לבית חצי כיכר לחם, לך למכולת, תקנה חצי כיכר לחם. האמא בטעות, במקום להביא לו את הפרוטה, הביאה לו מטבע של הדינר. ילד הולך עם דינר זהב ששווה, נצייר לעצמנו, 100,000 דולר. פוגש אותו איזה בן אדם בחור, הוא תגיד לי, ילד, לאן אתה הולך? הוא אומר לו, לקנות חצי כיכר לחם. מה זה הכסף הזה? אמא שלחה אותי לקנות חצי כיכר לחם. החליף לו את המטבע בפרוטה, בא, שיחק אותו, סביב אותו, הרים אותו, נתן לו את המטבע ואת הפרוטה וסחב את הדינר. הילד בא למכולת, אמר, אמא רוצה חצי כיכר לחם. חתכו לו חצי כיכר, הגיע. האבא בא הבית מהעבודה ואומר, מסתכל שם ליד איפה שיחביאו, איפה הדינר? איפה הדינר? האמא אומרת לו, וואי, בטעות, במקום לקחת, אל תדאג, הוא הלך למכולת, אנחנו נלך לזה, המכולת שאנחנו מכירים, אנחנו נלך אליו, נגיד לו, רצה מיד למכולת, ואמר לו, הילד בא לקנות עם דינר זהב חצי כיכר לחם, תביא בבקשה את הדינר הזה, והיה טעות. אומר, איזה דינר? בא אליי, עם פרוטה, התחילה לצעוק. אומר הבן אדם, אני אומר לכם, פרוטה, באו שכנים, התארו. אמרו לו, בבקשה, תרחם. שום דבר, הוא בא אליי עם פרוטה, אני לא יודע על מה, איזה דינר, איזה דינר אתם מדברים? האבא לקח את זה כל כך קשה ללב, איך יכול להיות שיהודי שאנחנו קונים ממנו יום-יום, אנחנו מפרנסים אותו, לוקח מהילד דינר זהב במקום פרוטה? בן אדם הזה לקה בליבו ובר מינה נפטר. באו אנשים לבעל המכולת, אמרו לו, הנה, תראה, הלך, הלך לעולמו. תעשה חסד, תחזיר. יתומים יש בבית. הוא אומר, סעדי במומים, לא לקחתי. הילד בא אליי עם פרוטה, מה אתם רוצים מהחיים שלי? אנשים התחילו לסמן אותו, זה גנב, לא קונים, לא קונים. אדם שפותח מכולת ומזמין סחורה ולא קונים, לאט לאט הפסדים. מסכן הזה נאלץ לסגור את החנות. ושלא הולכים לעבודה, ואין זה, ודכדך על מזלו, בר מינן גם הוא נפטר. שתי אנשים שווקו חיים, אחרי 120 של הגנב ושל הכל, עולים לעולם האמת. בא אותו מוכר, ואומר, אני לא לקחתי. צודק או לא? לא לקחתי. זה שנגנב ממנו הדינר זהב, אשם או לא אשם? גם הוא לא אשם. לא אשם, מה אתה מאשים בן אדם אם לא חקרת? לא, הוא חשאה בתוך האישה אומרת לקחה. הגנב, יום מן הימים, עשה תשובה. עשה תשובה מסכן. עשה תשובה, בכה, בכה, זה שהוא לקח. הוא לא ידע מההשלכות. אבל מגיעים ביום כיפור ומכים על חטא, הקדוש ברוך הוא סולח או לא סולח? סולח. נכון? כן, נכון, אבל הוא לא, לא מצא, לא, לא היה, עברו שנים, לא, לא יחזיר. אמר, ידע, הכסף כבר הלך, אין לו את הכסף, אין לו כלום. עולים למעלה, בשמיים, אם הוא עשה תשובה שלמה, הוא לא, לא יענש. ושתי האנשים שהזכרנו אותם, הם גם לא יענשו, מסכן זה שנלקח לו, והוא שחשדו בו. מי יענש? למעלה, מי יענש? היה פה שתי אנשים שנפטרו, מי יענש? אלה שחיממו, אמר הרב שבדרון. כל אותם אנשים שחיממו, ראית? זה לרע, ראית? אלה ייתנו את הדין למעלה. על מה הם ייתנו את הדין? על כך שנהרגו שתי אנשים. זה מפחיד, זה מפחיד. לכן אני אומר, אנחנו לא נלך לחפש אנשים ברחוב, אנחנו בבית. אני הזכרתי לכם ואני חוזר על זה עוד הפעם. אדם שרוצה ישועה בפרנסה, אשם גבולך, שלום, חלב חיטים יסביאך. אם אדם יש בינו לבין אשתו שלום בית ואהבה ואחווה, לא עכשיו לחפש אנשים ברחוב, לחבר, נכון, זה טוב, זה יפה, אבל בתוך הבית, תכבד את אשתך, ת...
תן לה את מה שהיא צריכה, אשם גבולך שלום, ממילך חלף חיטים יסביאך, יהיה שפע של פרנסה, יהיה שפע של ישוע, למה? כי הוא מתברך בפרנסה, למה? כי אשם גבולך שלום, שיש שלום בית אמיתי בין הבעל האישה, יש פרנסה, יש שפע, בורא עולם יזכה אותנו שנעשה שלום בינינו, אז יהיה שפע, ברכה והצלחה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.